לאט נשבר לה כבר הלב. לאמא כל כך כואב, הרב בבית הכנסת היסטרי, הקהילה מתוחה, סבא מוישה בקבר לא מוצאת מנוחה. אם שכרת בסמים זה לא מפריע, אם מכרת איברים זה די מגניב, אם את מכורה, אסירה או פשוט נזירה, העיקר שאת לא קוראת תורה. אז עכשיו קורה כאן משהו אסור אבל מדהים. בשבילי היי שיקסה מותק, את שווה גם מיליון חטאים. כבר הייתי עם שרה לשוורץ ואריקה וייס והתאומות טווינס, כבר הייתי עם הדר גרינבלט, אני מינקוס, קארן פינקוס וליסה קאץ, וסטייסי רוזן ואלן קפלן וג'ולי סילבר וג'ייני סטיין. התארחתי ולא פעם אחת אצל כל משפחה שומרת שבת, וברגע שנפגשנו נתקע לי הנשימה וחיכיתי כמו דוס שתצא השבת, כבר יצא לי הנשמה. יהודי רגיל לסבל ואת סבל מיוחד, אבותיי ש2000 שנה מתענים מעניינים לי את התחת. אם חוררת את הגוף זה לא מפריע, אם מכרת איברים או אם יש לך ביצים, אם את מאסטר בגנבות או את שוכבת עם חיות או שזה סקסי בעינייך לקבל מכות, אז בשבילי הכל בסדר, אצלי הכל מתאים. בשבילי היי שיקסה מותק, את שווה גם מיליון חטאים. חזיר את אוכלת, לא שומרת מצוות, את לא מנשקת מזוזות, גויה כזאת. אם היית גלוחת ראש זה גם בסדר, אם את בעצם חייזר זה נהדר. אם את מתפרנסת מלרצוח פוצצי לי את המוח לעוד 1000 חתיכות, עבד יהודי לרגלייך ממתין לבחר. בשבילי את נותנת לי כוח, את עושה